שלום לכולם. תודה על דברי הפתיחה. עוד כמה מנות גדושות כאלה של מחמאות, אז אני אתחיל אולי לגבוה מעט. בהזמנה שקיבלתי מאסף, נתבקשתי לדבר על ביאליק בלא הגדרה חד משמעית של הנושא. התחלתי אפוא להתלבט על איזה ביאליק לדבר, על המשורר, מחבר צנח לא זלזל, הכניסיני, על המספר, מאחורי הגדר, ספיח, על המסאי והנואם, גילוי וכיסוי בלשון, שירתנו הצעירה וכן הלאה, או שמא אדבר דווקא על סופר הילדים, מחבר שירים ופזמונות לילדים וקובץ האגדות ואי היום. כל היצירות הללו שהזכרתי מוכרות לכם, מתוך שהספקתם כבר להקליד למען כלל הציבור את רוב הדברים של ביאליק, ותבוא לכם ברכה מיוחדת. אך אולי אדבר על ביאליק האורך, אשר תחת דגלו בכתב העת השילוח, שאת חלקו הספרותי הוא ערך, כתבו כל גדולי הסופרים של זמנו, החל ממנדל למוכר ספרים, ברדיצ'בסקי, צ'רניחובסקי, המודרניסט אברהם בן יצחק, ועד ברנר, שופמן ועגנון הצעיר. או אולי אדבר על ביאליק המו"ל המוביל, זה שיסד באודסה את מוריה, ולאחר מכן העביר את דביר מגרמניה לארץ ישראל. ומה באשר לביאליק המכנס, שספינת הדגל שלו הידועה לכל, היא ספר האגדה. אך גם לא רק ספר האגדה, אך גם, וזה פחות ידוע, שמונה כרכים של ספרות ימי הביניים, שלמה אבן גבירול, משה אבן עזרא, ועוד ידו הייתה נטויה גם כן על רבי יהודה הלוי ושמואל הנגיד, ולצערנו מת בחצי ימיו בגיל 61, וחלק מהדברים לא הספיק. ואולי אזכיר את הדבר האחרון, משום שאני יכול להמשיך בדילמה הזו, ביאליק מחיי הלשון. מי שהעניק לנו את המילים יבוא, יצוא, תאונה, תגובה, מענק, ערגה, טייס, גחלילית, שלדג ועוד ועוד. דרך ההצגה של הדילמה שלי בבחירת הנושא, אני מבקש להמחיש לכם את הקשת הרחבה של הנושאים שבהם עסק ביאליק במקביל כל חייו. והודות לכך, נתבצר לו בדין המעמד המרומם של משורר לאומי, מחולל תרבות ומעין נשיא הדור. כל אחד מתחומי העשייה הענפיים שהזכרנו, מפרנס קורס שנתי ויותר, ובדקות הספורות שיש לנו, אבקש להעניק לכם הצצה דווקא אל דמותו האנושית של ביאליק, בתחום הקרוב אליכם כמתנדבים, מידת הנדיבות, החסד והרחמים. ואומנם, לא בכדי נבחרו להיכתב על שובל בול ההתנדבות, שיצא בשנת 1977, הפסוקים מתוך שירו של ביאליק למתנדבים לעם, לעזרת העם, לעזרת העם, במה אל תשאלו, באשר נמצא, במי אל תבדוקו, כל ליבו ידבנו. כך לדוגמה, במאי 1927, פונה ביאליק במכתב זעקה אלי ביאפה ממנהלי קרן היסוד. ואלה דבריו של ביאליק: אין לתאר את המצוקה שנתונים בה רבים מחבריי הסופרים. יש מהם שהוכו במחלות שונות מפני הרעב והמחסור. יעקב שטיינברג הולך ומתנוון, והשחפת כבר תקעה בו ציפורן. קופלביץ'
מתהלך, מתהפך בחוליו הממאיר על מיטתו השבורה. קופולוביץ' היה ידוע יותר בשמו ישורון קשת. הצעיר קמזון מוכרי אף הוא, איני יכול עוד לראות בצערם של חבריי. האין בכל עסקננו, מנהיגנו וחובבינו, חובבי ציון, איש אשר תיגע בנפשו צרת הסופר העברי? עד כאן לשונו של ביאליק בפתיחת המכתב, שבו הוא ניסה לגייס סכומי כסף שיקלו על חבריו הסופרים הנמקים בכל ים ובעון ים. מכתב זה של ביאליק לא היה יוצא דופן במכלול מאמציו להושיט עזרה לא רק לאחיו הסופרים, כי אם לכל אדם בישראל שפנה אליו בצרתו, ובמיוחד לאלמנות, ליתומים, מבוטלים קשי יום, מוסדות תרבות שהתקשו לתפקד ועוד. כשהוכיחו אותו ידידיו, הסופרים ואחרים, על הזמן הרב שהוא מקדיש לפעילות ציבורית וסוציאלית במקום לכתוב שירים, השיב להם ביאליק בזו הלשון, מי זה הדיין שיכריע ויאמר מה עדיף תפי, מה עדיף יותר, אם שיר טוב או מעשה טוב? בהזדמנות אחרת ענה להם בלשון דומה, אינני יודע מה חשוב יותר, לכתוב שיר נאה או לתת המלצה לאיזה אני שיקבל מהעירייה רישיון לפתוח קיוסק של גזוז. קיוסק הגזוז אינו משל, אלא מעשה שהיה. וכך מעיד הסופר אברהם ברוידס על מה שראו עיניו בפתח דלתו של ביאליק. מתחיל ציטטה. עיני הזקנה מלאו דמעות ושפתי ענאו בהתייפחות. סלחנה על שאני מעזה להפריע, כך היא אומרת לביאלי, כך באו מים עד נפש, בעלי נפגע בחוט השדרה וליבו חלש. איננו מסוגל עוד לעבודה הקשה בבניין, וביתנו היחידה מסתובבת עצובת רוח, מלנכולית. כל דאגת הפרנסה רובצת עליי, יש לי קיוסק קטן למחירת גזוז. אתה דורשי ממני לפנות את המקום. את לחמי הם רוצים לגזול. ביאליק לא גרה, ממשיך ברוידס ומתאר, את מבטו מן הזקנה, עלובת הדמעות, והחריש. הסתררה שתיקה. פתאום שם ביאליק ידו על כתפה, ואמר, אלוהים לא יעזבך על ייאוש. בחיפזון לבש את מעילו, ויצא ישר בכיוון לבית העירייה, שנמצא בשכנותו, ובחוזרו מסר לזקנה את הבטחת ראש העירייה לעיין במשאלתה ולנהוג עמה במידת הצדק. ועוד דוגמה, במאי 1931, מקבל ביאליק מכתב בנוסח זה, כבוד משוררינו הנעלה. אגב, יש לי איזה רעיון, כשאני ציטטתי במכתב הקודם את השמות של הסופרים, לא נמצא אותם בתוך המכתבים של החובר שכבר התחלתם להדפיס. מדוע? אנשים שהיו בחיים בזמנו של ביאליק, בזמן כתיבת עריכת האגרות הללו, שנה שנתיים לאחר מות ביאליק, ולחובר חשש שהם יעלבו, הוא הניח קווים. ולפעמים היו לו טעמים אחרים, קו קטן זה השמטה קטנה ומספר קווים זה השמטה שלפעמים פסקה או שתיים. לכן בא לי הרעיון, ואני אומר את זה ככה, אני קוטע את ה... שאולי לאחר שתסיימו, אני רואה שהתחלתם ככה ביד רמה את העניין של המכתבים, אז נשב מול מה שיש אצלנו בארכיון ונשלים את הדברים, ואז יצא שהמהדורה שלכם היא למעשה תוסיף על כל מה שאיש לא יודע בעצם, אלא אם כן הולך נקודתית לחטט. אז זה לא דחוף, אבל זה הרעיון, משום שגם בדברים הבאים אני מצטט מתוך המכתבים אבל גם מוסיף עליהם. ובכן, במאי 31 הוא מקבל את המכתב הבא. כבוד משוררינו הנעלה,
מר חיים נחמן ביאליק, לפני שבועיים, חפחץ טבת, קרה לנו האסון היותר מר, במות עלינו, בעלי ואבי בננו, שינשין קנטרוביץ' נוחו עדן. יום אחד לפני פטירתו, כשהתוודענו על מצבו הרע, וכי עת לא כבר להיוושע, זאת אומרת, כבר להיוושע, פנינו אליו בתור שאלה, מי יכול לעזור לנו וניוושע? וענה, בלי פיקפוק, ביאליק, וכי יכתבו אליך, ואני מוצאה חובה לעצמי למסור את דבריו האחרונים אל אדוני, אף כי איננו יודעים מה שחשב בדבריו אלה. בכבוד רב והערצה המתאבלת אסתר רחל קנטרוביץ'. בעקבות פנייה זו, שיגר ביאליק לקרן ישראל מצ, שנהגה להעניק תמיכות לסופרים ולבני משפחותיהם, את ההמלצה הבאה. הנני מסב בזה את שימת לבכם למצבה הנורא של אלמנת הסופר קנטרוביץ' בוורשה, שנשארה היא וילדיה בעוני ובחוסר כל. חושבני כי מן ההכרח לקבוע לה תמיכה. באותה עת פנה ביאליק לאותה קרן בבקשה שתמשיך להגיש סיוע לאלמנת המשורר לרנר ויתומיה, שכן, וזה לשונו, על האם לתמוך בידי הילדים ובלעדי קרן מצ תהיה בכל רע. בארכיון בית ביאליק שמורים גם מכתבי בקשה של ביאליק לסידורם של יתומים במוסדות שונים. יתומה מאב ומבן ומאם שאותו הוא מכנה אפרוח רך, מבקש ביאליק להכניס לגימנזיה הרצליה שבתל אביב, ויתום בן 9 שלדבריו של ביאליק ציטטה, מלקט הסבים מאחורי הגדרות ברחוב לשבור בם את רעבונו, ומבקש להכניס לבית יתומים ציון שבירושלים. בין היתר פעל ביאליק גם לקליטתם של אחים יתומים בנובת ממשפחת ליסי בכפר הילדים מאיר שפיה. בקיץ 27 התארח ביאליק בכפר זה, ובמכתב תודה למנהל המוסד הלל את העבודה החינוכית, ציטטה, הקדושה והנעלה שנעשית שם, ידי אדם וידי שמיים, כאילו חיברו יחד במקום הנפלא הזה לעשות תולין ושלום ולמעון ברכה לילדים ולילדות עזובי אב האם ואסופי אלוהים. כך טיפל ביאלי גם בהחזקתם של צמד יתומים ממשפחת זמבורי בכפר הנוער בן שמן, ובארכיון בית ביאליק נשמרו חשבונות על שם המשורר שבו הוא נטבע להמציא כיסוי כספי להשגחה רפואית, לנסיעה לרענוע, לנעליים ולהוצאות נוספות של היתומים. יותר מכל, פעל ביאליק לרווחתם של סופרים במצוקה. בכל שנות מגוריו באודסה, 1900-1921, דאג ביאליק לסופרים חולים, פליטים ומחוסרי פרנסה, וטרח להשיג להם כספים, אם באופן ישיר ואם בדרך של שכר סופרים לקבצים ספרותיים שיזם וערך, דוגמת כנסת, ואשר במסגרתם פרסמו אלה את פרייתם. ברשימה בשם ביאליק החבר מתאר הסופר יעקב פיכמן את ביאליק כמשען אדם, וכמי שגילם בהנהגותיו היומיומיות את שורות שירו ביום קיץ יום חום. הוא מצטט מכאן את הפסוק הבא, ביתי קטן ודל בלי מכלולים ובאר, אך הוא חם מלא אור ופתוח לגר. בהקשר זה מתאר פיכמן כיצד נהג להצטרף, הוא פיכמן, למגביות צדקה שערך ביאליק למען סופרים, מורים או נזקקים אחרים שנפלו למשכב או שנשבר מטה לחמם. ציטטה של פיכמן, היה משתף אותי במצווה ויחד היינו לוקחים את המטפחת האדומה ושמים את פנינו אל אותם בעלי בתים שידם פתוחה. בראש התורמים היה רושם את שמו והיה מתחייב בסכום הגון כדי שישמש דוגמה לאחרים, ואומנם לא נמצא איש שישיב את פנינו. פיכמן מספר על מה שעשה ביאליק בעודו בגולה, אך דבר לא נשתנה בנדון עם השתקעותו של ביאליק בארץ ישראל. כך לדוגמה, נפתח מכתב הזעקה של המשורר יוצדי רימון אל ביאליק באוקטובר 1925. לכבוד האדון הנעלה, מרחה תנון ביאליק, שלום.
הנה זה מספר שנים שאני סובל מאוד בארץ בסיבות הזמן, והיותי עכשיו יחידי בודד ממשלחתי, ולא אחת ושתיים קצתי בחיי וקרו איתי מקרים נוראים וסיבות נוראות ולא באו לי לעזר, אבל העיקר שאני אומלל מאוד, כשל כוח הסבל ואיני רואה חלילה תקומה לי. מתוך ייאוש הייתי נד ממקום למקום והייתי כמתפלל על אובדן חיי. אני בעצמי באחרונה כתובע הרוצה לאחוז בדבר מה, פתחתי לי פה בעזרת מכרים חנות קטנה של ספרים, והנה משום שכבודו הביע לפניי רצון שיש בידו לעזור לי בסכום של 10 לירות, על כן אציע לפניו יועיל למסור את הכסף לבית המסחר, לשלוח לי בעבור ספרי לימוד, והנה אני מכבדו ומעריצו כרום ערכו יוסף סירימון. דבריו המרגשים של המשורר יוצד רימון משקפים את עומק המצוקה הנפשית של המשורר המיוסר, זה אחד מיני רבים. הביטוי קרו אותי מקרים נוראים רומז כנראה למום שהטילו פורעים ערבים באזור חלציו של רימון בשנת 1921, אירוע שבעקבותיו נטש רימון את ביתו לשנים ארוכות של נדודים שבמהלכן שהה גם בצפת. אך ביאליק לא חיכה למכתבו של רימון כדי לפעול. כמה חודשים לפני כן, בעת שביקר בצפת, נודע לו מערב סבלו של רימון, ולכן שיגר לקרן מצ בקשה. וזה הנוסח, לחוס על איש האומלל שבאומללים זה, ולהוסיף לו מכאן ולהבא על תמיכתו. בלי זה יש חשש לחייו, ואכן, לאורך שנים תמכה קרן מצ ברימון, ודיווחה על כך לביאליק. ראוי לציין שביאליק נמנה עם חברי המועצה של קרן ישראל מצ לתמיכה בסופרים למן הקמתה בשנת 1925, ואת המלצותיו קשה היה בדרך כלל לדחות. בזכות זאת נהנו מכך סופרים רבים, בתוכם חיים הזז ורעייתו הראשונה יוכבד בת מרים, יעקב קופלוי שהזכרנו, הוא ישורון קשת, אלף דוטור רוזנטל, זלמן אפשטיין, חכמים וחכמים שונים. אולם ביאליק לא נשען רק על קרן מצ, אלא על קשת רחבה למדי של ידידים, נדבנים וקרנות ששיתפו איתו פעולם. בתוכם יצחק ניידץ, הלל זלטופולסקי, שטיבל, שוקן, יוד למד גולדברג, הוא הנדיב הבלתי ידוע, נתן שטראוס, שבנדבט שטראוס, קרן היסוד, הג'וינט, פיקה ועוד. את התמיכה הכספית שביקש בעבור הסופר גרשון שופמן למשל, הפנה ביאליק לידידו האישי דלפינר, תעשיין וינאי, שאכן נענה לו, אך מתברר שלא תמיד ידעו הסופרים הנתמכים להכיר טובה אלמנטרית למי שטרח הופעה למענם. כך נמצא לדוגמה את ביאליק במכתבו אל ידידו משה אונגרפלד. שמחתי לשמוע ממך, כך הוא כותב לאונגרפלד, כי בקשתי על שופמן לא שווה ריקם. שופמן עצמו שירבה עליי מכתבים תחילה לא הודיעני לבסוף לא דבר ולא חצי דבר. יהיה אלוהים עמו. העיקר שנמצאה לו תשועה, הוא כפי שעקבה לי ימים רבים, בראותך את שופמן ברכהו לשלום בשמי ואמור לי, אמר לו שהוא רשע. מהמכתב הבא שכתב ביאליק לסופר בן עמי, סופר יהודי שכתב בעיקר רוסית ויידיש, וביאליק דווקא תרגם את זה לעברית, הוא כותב לו בתחושה של כפיות תודה שוב, אז ניתן ללמוד שלא אחת תרם ביאליק לנזקקים גם מכיסו הפרטי, כמתן בסתר, וכך הוא כותב לבן עמי. רואה אני שאין אתה יודע כי רוב היניקה שבאה לך בשנים האחרונות ממקורות שונים, לא באה לך אלא בעזרתי וגם בהשתתפותי הממשית בפועל. אינך יודע כי גם הכספים שנמסרו לך בברלין בסכומים הגונים לשם רפואת עיניך וכלכלתך שם, אף בהם הייתי אני שותף בעל חלק הגון. רוע לבבך וזדונך
הם יסיוך לבוא אליי בתביעות תפלות, אוי לזקנותך שבאישה את ילדותך. ביאליק היה גם כן קצת עצבני, אנחנו נדבר על זה אולי אחר כך אם יהיה לנו זמן, השעון שלי נעצור ואני לא יודע מה שעה. אז אני כבר עברתי כאילו. אז לא נדבר על, לא נדבר על, על המימד של ה, של קוצר הרוח של ביאליק. גם הוא לא רצה שיתארו אותו כמלאך אלוהים, כן? אז מידת קוצר הרוח זה אחד מהמידות שלו, לצד הרבה המידות שמתאים את הקף כמובן לחיוב. ובכן, על היקף הצדקה שנתן ביאליק מממונו קשה לעמוד. שכן מטבע הדברים יפה הייתה לכך החשאיות. מתן בסתר זה מתן בסתר, ולפיכך לא נותרו על כך בדרך כלל סימנים, וגם את הדברים האלה שאספתי אספתי בקושי רב. ולפיכך על פי עדותו של אחד ממזכיריו של המשורר, נהג ביאליק לעתים קרובות, זו לשונו לעתים קרובות, לתמוך בסופרים בלא שהם ידעו על כך. כך נהג ביאליק לחתום על שטרות כערב, ולא אחת הסתבך בגין זאת עם רשויות המשפט. לצד כל זאת פעל ביאליק רבות והפטרה מכספו למען מוסדות תרבות שהתקשו להתקיים, דוגמת הבימה, האופרה, כתב העת מוזניים, וכן למען אישים פרטיים, סטודנטים, אמנים ותלמידי חכמים. כך לדוגמה תרח ביאליק הרבה בהשגת מימון לעבודת הענקים של קוסובסקי, יותחת קוסובסקי, על הקונקורדנציות לתלמוד שבעל פה, ומבין צעירי הצון שבהם תמך. ניתן להצביע על משנודע לימים כרב הראשי שלמה גורן, עד איכן הדברים מגיעים, שאז בגיל 17. בזיכרון דברים שניח ביאליק לחותנו, שבח אוירבך, ערב צאתו לטיפולים רפואיים בחול, הקפיד לצוות, זה לשונו של ביאליק, בסוף חודש אב יש לתת לרבי אברהם גורונצ'יק, אבי הילד העילוי שלמה מירושלים, סך 5 לירות ארץ ישראליות. דומה שיתמותו של ביאליק, מצוקותיו והקשיים הכלכליים שידע מנעוריו המשיכו ללוותו כפחד מתמיד לכל אורך חייו, והם שחידדו אצלו את רגש הרחמים והאמפתיה לזולת, ובמיוחד לנדכה ולנכשל. על הרחמים כרגש דומיננטי בנפשו מעידף ביאליק עצמו, כפי שמוסר לנו זאת ידידו ועמיתו לעריכת ספר האגדה רב ניצקי, בעת שהגיעו השניים להעתקת האמרה שלושה חייהם אינם חיים, ואלה הם הרחמנים, הרתחנים וענייני הדעת, ואמר רב יוסף כולם ישנם בי, קם ביאליק ואמר, גם אני יכול להעיד על שכולם ישנם בי, ולענייננו בראש ובראשונה רגש הרחמים. אולי אפרט כאן בדקה אחת, האמרה הזו היא נמצאת בפסחים קופיות ג', אומרים חכמים, שלושת אלה, הרי כל דבר יפה ששביל הזהב, אדם שרגש הרתחנות, זה מודיע לי שאני גומר, או... זה לא אנחנו. ובכן, אדם שמידת הכעס שלו, יש דברים שצריך לכעוס, אבל אדם שמישהו הזיז לו את הכוס, מישהו שצפצף לו כאן, כבר כולו מוציא את הסכין היפנית ודוקר, זה בלתי אפשרי בצורה כזו להתנהל. אז לכן אין חייו חיים, הכוונה. עכשיו, וענייני הדעת שאנחנו מזכירים כאן, שזה הדבר השלישי, אלה פרפקציוניסטים. עשו עבודה 95% מצוין, ממש ראוי להלל ולשבח. הוא מרוכז ב5% של האי שלמות, ומה שלם? גם העולם של הקדוש ברוך הוא, אני לא יודע אם הוא שלם. אם כך, אז אין חייו חיים של אדם שלא ידע לשמוח בחלקו, וגם לא... אם כך, זה מין נכות כזו. והדבר השלישי זה רחמנים. אדם בא... הולך שם באונקולוגית, רואה את הילדים עם הצינורות והקרחים. זה קצת קשה להשתחרר אחרי יום יומיים. אבל רואה באלנבי, אני עובד יד אלנבי, יש פה שתי יד שיש להם אני חושב יותר כסף ממני. אז הם באים במכונית ואני בא באופניים דווקא. אם כך, אז לא כל פושט יד ישבור את ליבי.
זה שמתעורר עליו רגש רחמים על על גם על, על על כל דבר קטן כגדול ואין לו גם את המידה, גם הוא חייב אינם חיים. על דברי חכמים אלה שאמרו שלושת אלה חיים אינם חיים, הוסיף אחד בשם רב יוסף במקום, שלושתם נתקיימו בי. אז הוא באמת, הייתי אומר, מסכן גדול, כי איך יכול להתנהל? ועל זה מספר ביאליק, רב ניצקי, שבשעה שאספו את האמרה הזו, אמר ביאליק, וגם בי נתקיימו שלושתם, ואני יכול, מתוך שאני, מאז ינואר 2001, אני יום ולילה אוכל ושוטה וישן עם ביאליק, אז באמת שכל אלה המידות נתקיימו בצורה מאוד מאוד, ולענייננו זה רגש הרחמים כמובן. ונסיים בדברים נוספים שהשמיע ביאליק בנושא זה באוזני הסופר מרדכי עובדיהו. וזה הציטטה. לעומת הכרזת המודרניסטים המהפכניים שכינו את רגש הרחמנות רגש שעבר זמנו, הייתי רוצה להעלות את אותם ימים ראשונים כשהתהלכתי בחוצות אודסה בעירום ובחוסר, וזה יומיים שלא בא אוכל לפי. והנה נזדמן לפני חברי בחור אביון כמוני, וכששמע על מצבי הוציא מכיסו את אגורת הנחושת האחרונה, שתי קופיקות, ודחפני בעל כורחי למסעדה דלה, ולא זז ממני עד ששברתי את רעבוני. בטוחני שבשעת יציאת נשמתי, אותה אגורה של נחושת תעמוד לנגד עיניי בעיגול של אש טהורה וצרופה, אש הרחמים האנושיים שלא תכווה לעד. תודה רבה. אני לא אוסיף כדי לא לגזול זמן, רק אני מתנצל שבגלל התחייבות שידענו כשכבר קבענו כאן מראש, אני מוכרח לעוף לתל אביב עכשיו, וצר לי שאני לא יכול להיות שותף בהזנה ובלימוד של כל הסוגיות שאתם מתלבטים, והם בטח קרובים אליי ולנפשי גם כן. אז אני מקווה שתהיה לי איזו הזדמנות אחרת, אם הדברים האלה מוסרטים, אז זה לכל מי שיש לו שאלה בנוגע לביאליק, אז תמיד יוכל גם לפנות אליי. אני אומר לכם את הדואר האלקטרוני שלי, שוקל מאוד לזכירה, זלזל, ZAL ZAL 49, והיתר זה strudel@gmail.com. טוב, אז כל טוב ולהתראות.